שלום לכם. אני רוצה להתחיל עם בשורה טובה. אתם יודעים שמספר הילדים שנולדים מחוץ לנישואים בישראל הוא הפחות ביותר בעולם, כמעט. יש רק עוד מדינה אחת שמתחתנו, זה יפן, אבל שם כמעט אין ילדים. זו המדינה שיש בה הכי פחות ילודה בעולם. אז ישראל יש בה הכי הרבה ילודה בעולם המערבי, כן? בין המדינות החזקות, ישראל מקום ראשון, כפול מהממוצע. והכי פחות ילדים מחוץ לנישואים. מגיע מחיאות כפיים לעם ישראל. אבל, לא להירגע, כי יש ארגונים שמנסים לפרק את המשפחה בעם ישראל. תדעו לכם שבאירופה, בארצות הברית, יש קהילות שיש שם 50% לא מתחתנים בכלל. לא רוצים ילדים. טוב לו לחיות חיים לבד, נעים לו. מתעולל פה, מתעולל שם, אבל הוא לא רוצה משפחה. ולא רוצה המשך, ולא רוצה קיום. ואנחנו צריכים לדעת שצריכים להיזהר מהאידיאולוגיה הזאת שבאה לפורר את המשפחה. יש משפחות של גברים עם גברים, נשים עם נשים, כל מיני וריאציות. יש גם משפחה חד-הורית, המציאו מושג חדש. זה גם בסדר. לא. כי בצלם אלוקים עשה את האדם, אלוקים יצר את האדם בצלמו, זכר ונקבה ברא אותם. שימו לב. אצל הציפורים זכר ונקבה, אצל תנינים זכר ונקבה, אצל דגים זכר ונקבה, אצל כל בעלי החיים. מיליונים של סוגים, פרפרים, זוחלים, כולם זכר ונקבה. מזה המשיכות של העולם. גם אצל עצים זכר ונקבה. זה ככה מתנהל אלפי אלפי שנים. רק זכר ונקבה. זה החיים של העולם. זאת המשיכות של העולם. כל מי שמבלבל אותנו שזה גם זה, זה שטויות. אין דבר כזה. לא נתבלבל. כשאלוקים ברא את העולם, כך הוא ברא אותו. וכל מי שבא אחרת, הוא כופר במה שאמר אלוקים. הוא חושב שהוא ימציא עולם חדש. עולם ישן עלי עדי היסוד נחריבה, ונקים עולם חדש, זה הדמיון ההזוי של הקומוניזם, שגם כשהוא קרס ברוסיה, כי הוא נכשל, יש לו כל מיני חסידים שרוצים להמשיך את דרכו. אז אנחנו מאמינים באלוקים, מתוך אמונה באלוקים אנחנו מאמינים בזוגיות של זכר ונקבה, איש ואישה, ומאמינים באהבה שביניהם, כי כמה שיש יותר ביניהם אהבה, כך יותר נבנה את ירושלים. וצריכים, כן, לעמוד בתוקף על הזכות הזאת, להגדיר ולומר, משפחה, אבא ואמא, לא שום דבר אחר, לא שום דבר אחר. וכל אלה שמניפים דגלי גאווה, עוד יום אחד יורידו את הדגלים האלה ויניפו דגלים של קדושה. יהי רצון במהרה בימינו אמן.